לכולם, שמי שובל גבריאל, ובואו איתי ביחד לאימון פילאטיס מזרן. אז בואו ניקח נשימה עמוקה, הידיים יעלו גבוה למעלה, ונוציא אוויר, נוריד את הידיים בחזרה. ושוב, ננשום עמוק, נכניס אוויר, ולאט לאט נשחרר, נוריד את הידיים. עוד אחד כזה, לקחת אוויר, להישאר למעלה, רק להרים את הכתפיים ולהוריד. שכמות עולות ושכמות יורדות. למתוח כמה שיותר למעלה ולהוריד. מכאן להשאיר את הידיים למעלה וכל פעם נרצה למשוך עוד את השכמה מעבר, מצד לצד, למעלה. יד אחת יורדת לכיוון המזרן, עשינו כפיפה צידית, נמתח, ולצד השני נעביר את הראש. נמתח את היד, את המותן, ושוב, לצד השני. ואחד אחרון. נעלה בחזרה. מעולה. ניקח מעגלים של כל הראש. והצד השני, נמלא את כל טווח התנועה. מעגלים אחורה של הכתפיים. להתחיל לחמם פה. ולפנים. מכאן ידיים נפרסות לצדדים ומצד לצד, לקחת את הצלעות החוצה, כל פעם למשוך את היד לכיוון השני. תנסו למשוך ולתפוס איזה משהו רחוק מכן ואז אתן מתחרטות. נכון. ידיים נפתחות. לקחתי פיתול לצד שמאל ולצד ימין. אז כל פעם אני עושה פיתול וחוזרת חזרה. האגן שלי מקובע, רק בית החזה שלי מוביל את התנועה מצד לצד. יופי, וימינה. נשארתי ימינה. עשיתי פיתול של בית החזה, היד באה קדימה באלכסון, היד האחורית מסתובבת פנימה, בית החזה מתעגל, יש לי בוקס בבטן. עליתי חוליה חוליה, בניתי את עמוד השדרה, הוצאתי אוויר חזרה. טוויסט לצד השני. יד מושכת קדימה, הגב מתעגל, יד נכנסת פנימה, עליתי חזרה ולהוציא אוויר. go one. לבוא קדימה, להתעגל, לפנים, לעלות בחזרה ולהוציא אוויר. עוד אחד כזה, טוויסט, לבוא קדימה, לעגל את הגב ולהכניס את האגודל פנימה, לעלות ולהוציא אוויר. וחזרה, להניח ידיים. אנחנו מתיישבים ממש במרכז המיטה. הרגליים רוצות להיות ישרות קדימה, הידיים ישרות מול בית החזה והכתפיים רגועות למטה. נתחיל רק לגלגל את עצם הזנב לאחור ונחזור בחזרה לגב ישר. אנחנו כל פעם מוודאות שהאגן הוא זה שמסתובב אחורה, שהעקבים באים איתנו אחורה עם האגן והאגן אפ דוחף אותנו למעלה. שוב לגלגל עצם זנב ולעלות, נכון? נשאר למטה וכל פעם נרים רגל ארוכה עולה. ויורדת, עוד לגלגל עצם זנב, עוד להפעיל את הבטן, רגל עולה ויורדת, כן, כל הכוח בבטן, להמשיך להחזיק את זה, עוד קצת, רגל עולה, רגל יורדת, רגל עולה, להוציא אוויר. מעולה, מכאן תחזור בחזרה לפנים, נעגל את הגב, ידיים מושכות קדימה, ונתחיל את הרול-אפ המלא. אנחנו מגלגלות עצם זנב, יורדות חוליה חוליה. עד הסוף, לוקחות נשימה, ידיים עוברות מעבר לראש. בהוצאת האוויר אפ, אנחנו עולות למעלה, באות קדימה ומתעגלות שוב. לרדת חוליה חוליה. להעביר את הידיים מעבר לראש. לנשום עמוק ולהוציא אוויר. יפה מאוד, נשכב על הגב. אנחנו נשים את כפות הידיים שלנו לצידי האגן. הרגליים ברוחב האגן. ניקח נשימה עמוקה ונתחיל לגלגל את עצם הזנב למעלה. נכווץ את הישבן. ונרד בחזרה מהצלעות ונוציא אוויר. כשאנחנו עולות אנחנו יוצרות קו ארוך בין הכתפיים, האגן והברכיים. לקחת נשימה ולהוציא אוויר שאנחנו יורדות חוליה חוליה עד שהאגן נוגע בחזרה. מכאן אנחנו נשארות עם האגן גבוה. רגל אחת מתנתקת ב-90 מעלות וחוזרת חזרה. רגל שנייה מתנתקת ב-90 מעלות וחוזרת חזרה. כל פעם נשמור על הגובה של האגן, לשים לב שהאגן לא נוטה הצידה,
הוא כל הזמן נשאר מאוזן וישר. רגל ממשיכה לעלות ולרדת. ונכון, נרד בחזרה. ניקח נשימה עמוקה, שוב נרים את האגן למעלה. רגל אחת מתיישרת ישרה לתקרה. היא יורדת עד קו הברך השנייה וחוזרת חזרה אלינו. להוציא אוויר, כאשר הרגל חוזרת בחזרה. לשמור על הגובה של האגן. ללחוץ את הידיים חזק לרצפה. ולהניח את הרגל חזרה. רגל שנייה. מתיישרת למעלה, יורדת עד קו הברך השנייה. להוציא אוויר, רגל חוזרת. נכון. מעולות. רגל ארוכה. ולרדת בחזרה. חוליה. חבקו רגע את הברכיים שלכם מצד לצד. ידיים נפתחות לצדדים. להפיל את הברכיים לצד ימין או שמאל. והראש מסתכל לכיוון הנגדי ולצד השני. אנחנו נעטוף את כפות הידיים שלנו מאחורי העורף. הרגליים יהיו ברוחב האגן. אנחנו ניקח נשימה עמוקה ובהוצאת האוויר אנחנו נרים את בית החזה למעלה. נגלגל עצם זנב לכיוון המזרן. ונעלה ונרד. וכל פעם אנחנו נוסיף עכשיו הרמה של הרגל. אפ למעלה וחזרה ב-90-90. אפ and down. להוציא אוויר. מכאן. כל פעם אנחנו נבצע פיתול של בית החזה. המרפק יגיע אל הברך הנגדית. בית החזה יתרומם. המרפק האחורי ייפתח עוד אחורה. להרגיש קצת מתיחה מבית השכי ומשריר החזה. להוציא אוויר. עוד לגלגל אגן. מעולות. מכאן אנחנו נשארות למעלה. עולות. ומתחילות את הקריסקרוס המלא. השארנו רגל קדימה. הוספנו את הפיתול. להוציא אוויר מצד לצד. ולשחרר. ידיים מחזיקות את הברכיים חזק. המרפקים גבוהים לצדדים. שלחתי רגל אחת קדימה ישרה בפוינט. והחלפתי בין הרגליים. כל פעם משכתי אליי את הברך. המרפקים מושכים חזק. בית החזה כל הזמן נשאר למעלה. להוציא אוויר ולשלוח את הרגל קדימה. מעולה. עוד קצת. יופי, להמשיך להוציא אוויר. רגל נשלחת קדימה ישרה. יד ימין ורגל ימין נשלחות ב-45 מעלות. לקחתי נשימה בהוצאת האוויר. הוצאתי אוויר ותפסתי את הברך בחזרה. יד שמאל ורגל שמאל נשלחות ב-45. לקחת נשימה ולהוציא אוויר לתפוס את הברך. בית החזה נשאר כל הזמן גבוה. יופי, ולשחרר. לנשום עמוק רגע. אנחנו הולכים להסתובב על הצד, למקם את המרפק שלנו מתחת לכתף, זווית קצת חיצונית החוצה של האמה, רגל תחתונה מקופפת ב-90 מעלות, והרגל העליונה ישרה מעל הרגל התחתונה. אנחנו מתחילות רק להרים את הרגל העליונה ולהוריד. תשימו לב שאנחנו לא שוקעות בכתף. כל הזמן לדחוף את המרפק לתוך המזרן. הרגל עולה ויורדת. להוציא אוויר. יופי. מכאן, בפלקס של כף הרגל, פלקס בקדימה ואחורה בפוינט. רגל באה לפנים לכפיפה ואחורה לפשיטה. פלקס ופוינט. העקב מוביל תנועה שאנחנו מביאים את זה קדימה. יופי. ולמכאן שתי קיקים קדימה. קיק. קיק אחורה בפוינט. גו קיק. קיק אחורה בפוינט. קיק. קיק אחורה בפוינט. קיק. קיק. מעולה.
חזה פתוח עדיין נשאר, להמשיך. להוציא אוויר, פו, פו, לקחת אוויר, פו, פו, לקחת אוויר. מכאן נשארתי עם הרגל קדימה, מעגלים של הרגל. נכון. ואחת, ושתיים, ושלוש, 4, 5, מעולה, ולשחרר. בואו נעשה צד שני. אז מרפק מתחת לכתף, רגל תחתונה כפופה ב-90 מעלות, הרגל העליונה ישרה מעליה, לשים לב שהיא לא קצת יותר מדי אחורה, קצת אפילו להביא אותה בזווית לפנים, רגל מתחילה לעלות ולרדת, לשמור על בית חזה פתוח, להוציא אוויר, פו, ולקחת אוויר בירידה של הרגל. יופי. מכאן פלקס מוביל תנועה לפנים, כפיפה של הירך, אחורה לפשיטה. ולפנים ואחורה לפשיטה. להוציא אוויר ולקחת אוויר. יופי. עוד קצת. להמשיך. לא להישען בכתף, אני מזכירה. ומכאן עשינו פעמיים קיקים. אז הבאנו את הרגל לפנים, קיק, קיק, לקחנו את הרגל בפוינט לאחור. קיק, קיק, לקחת את הרגל אחורה. וקיק, קיק, אחורה, גו, קיק, קיק. מעולה, עוד קצת, קיק, קיק, בפוינט, אחורה, גו, קיק, קיק. עוד קצת, קיק, קיק. ואחרון, קיק, קיק. מעגלים 1 ו2, 3, 4, 5 אחורה, ו2, ו3, ו4, ו5, ולשחרר. בואו נעבור לשכב על הבטן. נשים את כפות הידיים אחת מעל השנייה, המצח מונח מעל כפות הידיים, הרגליים צמודות, האגן מגולגל לכיוון המזרן. ניקח נשימה עמוקה, בהוצאת האוויר נרים רגל אחת למעלה ונוריד אותה. רגל שנייה עולה ויורדת. אנחנו רוצות להרגיש כאילו אנחנו דוחפות קיר אחורי עם הרגל. התנועה מגיעה רק ממפרק הירך ולא הברך. תשימו לב שאתן לא מכופפות או מכופפים את הברך. כמה שיותר להעריך את הרגל מהמותן. להוציא אוויר, פו, רגל רגל, פעם ימין ופעם שמאל. מכאן בטח הזה עולה ויורד. אז אני לוחצת את כפות הידיים שלי בתוך הרצפה ואני מעלה את בטח הזה שלי. אני מורידה את הכתפיים אחורה ומורידה. אפ למעלה, להוציא אוויר, פו, ולקחת אוויר בחזור. מכאן ניקח נשימה עמוקה ונעתיק את בטח הזה למעלה. אז כפות הידיים בעצם צמודות אל המצח. נתרומם, נוציא אוויר ונרד חזרה. אני מזכירה, האגן מגולגל חזק אל המזרן, הרגליים צמודות אחת אל השנייה. רק בטח הזה עולה ויורד. להוציא אוויר, פו, לקחת אוויר בחזור. אפ and down. מכאן נשארתי למעלה סטטי. יד ורגל נגדית עולות ויורדות. אז יד ימין ורגל שמאל. ואז יד שמאל ורגל ימין. אז גם פה נשמור על אורך של היד והרגל כמה שיותר, ולאט לאט נתחיל להגביר קצב, up and down לסווימינג. נכון, להמשיך up and down, עוד 5, 4, 3, 2, 1, לשחרר. נדחוף את כפות הידיים בתוך רצפה, נמתח כאן, ניקח נשימה, ידיים יורדות, ושוב לדחוף, פו, להוציא אוויר, נמתח אל הקוברה. ולכופף את המרפקים, לרדת חזרה. פו, להוציא אוויר, לנשום עמוק, להכניס אוויר, ולמתוח את הישבן לכיוון העקבים. רגע מנוחה. אפשר לקחת את הידיים אחורה למי שזה נוח. אפשר לקחת את הידיים לצד שמאל. למתוח את המותן ולצד ימין.
מעולה. אנחנו נתמקם במנח 6. לתרגיל הבא, כפות הידיים הולכות להיות מתחת לכתפיים, והברכיים שלנו הולכות להיות מתחת לאגן, ברוחב האגן. נתחיל לגלגל את עצם הזנב פנימה, נאסוף את הבטן, נמשוך את הראש לתוך הבטן חזק, נדחוף את הידיים ברצפה ונפתח את בית החזה, הראש יסתכל למעלה והאגן משוויץ אחורה. שוב, לגלגל עצם זנב פנימה ולפתוח את בית החזה, לעגל ולהקשיט. מכאן אנחנו נרד על האמות. רגל אחת הולכת להתיישר אחורה. נגלגל עצם זנב ונאסוף את הבטן מבפנים. מכאן רגל אחת עולה ויורדת. מה אנחנו רוצים לשים לב? שהאגן מאוזן, מקביל אל הרצפה. הרגל עולה כמה שאנחנו מצליחים והמשקל על המרפקים עם הכתפיים. נכון, נשים לב שהבטן לא קורסת, שאין לי קשת מוגזמת בגב התחתון, אני הכל אוספת והכל מחזיקה שם. אז אני מעלה את הרגל, מכופפת את העקב לכיוון הישבן ומורידה את הרגל חזרה. אז אפ למעלה, לכופף, ליישר, להוריד. לעלות, לכופף, ליישר, להוריד. Go 1 and 2 and 3, 4. מעולה. עוד קצת. להמשיך. מכאן אנחנו נפתח את אותה הרגל הצידה. זה יש לי טרן אאוט החוצה של מפרק הירך. ברך מתרחקת מהברך השנייה וחוזרת חזרה. החוצה, חזרה להוציא אוויר. ולשחרר. לקחת תנוחת מנוחה, ישבן אל העקבים, רגע שנייה מנוחה. ונחזור בחזרה. רגל אחת אחורה מתיישרת, לגלגל עצם זנב, רגל עולה ויורדת. עולה ויורדת. עוד קצת. עוד 3. עוד 2. עוד 1. נשארתי למעלה. כופפתי את הברך אליי. השארתי בחזרה. הורדתי את הרגל. אפ, לכופף, ליישר, להוריד. Go up, לכופף, ליישר, להוריד. 1 and 2 and 3, 4. אפ, יופי. להמשיך עוד קצת. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. יפה מאוד. להחזיק את הברך צמודה אל הברך השנייה, היא נפתחת וחוזרת, נפתחת וחוזרת, להוציא אוויר. פו. יופי. לשמור על האגן מקביל אל הרצפה, להחזיק את הבטן חזק, לא להישען לתוך הכתפיים ולשחרר. תנוחת מנוחה. להרגיע את הגוף, לנשום עמוק. יאללה, תרגיל אחד אחרון, פלנק, לגלגל עצם זנב פנימה, לאסוף את הבטן, מרפקים מתחת לכתפיים. יאללה, עוד קצת להחזיק את זה. תרגיל אחרון. יופי. עוד להחזיק את הבטן, עוד לגלגל אגן. מעולים. לנשום עמוק. עוד קצת. לנשום עמוק, להכניס אוויר פה עוד קצת. ולשחרר. איזה כיף. סיימנו את האימון. כל הכבוד לכם. ייי. איזה כיף. תודה רבה שצפיתם. ביי ביי. נתראה בסרטון הבא.